המפעל הצעיר הזה בין שלוש השנים שנקרא סינימה קקל. המטרה שלו זה להחיות את הסרטים הישנים ולהנגיש אותם ולהראות אותם לציבור הרחב. בט"ו בשבט תרפ"ח חילקו לתלמידי בתי הספר ברחובות שתילי עצים בעציצים לנטוע אותם בגינות הוריהם ובחצרותיהם. אנחנו ממשיכים 113 שנה לצבוע את ישראל בירוק. זו משימתנו, הייתה, היא בהווה, ואני מניח שהיא גם תהיה בעתיד. ערכים רבים נעלמו, יפיח אותם נשאר לנצח. חשוב מאוד להנציח את המתיישבים הראשונים שהגיעו לארץ ישראל מתוך ציונות, מתוך מטרה להקים פה מדינה.